טניה גרלנטן? אני נולדתי בגטה, שזה היה בספטמבר, וזה היה בחוץ גשם ובוץ בחוץ, וממילים של אמא שלי, שאני נולדתי בתוך הבוץ בחוץ, ומסביב היו כל הגרמנים, והיא לא קיבלה עזרה מאף אחד, ועבר איזשהו חייל, היא לא זוכרת איזה חייל זה היה, והוא יוריד חולצה מלמטה של, ואמר, גברת, תכניסי את הילדה לסוודר שלי, אם אנחנו נמות, נמות שנינו, אם לא נמות, אנחנו נשארו בחיים שנינו. וככה זה היה. אחר כך הכניסו אותנו לגטו, ובגטו אנחנו עברנו מגטו לגטו, מפופוביץ לטרנזיסטריה ולכל מיני מקומות של הגטו, ואחר כך הכניסו את כולם למקום של פרות, ויראו בכל 750 איש שהיה בתוך הגטו. ואימא שלי, עם אחות שלי ואני, מתחת לכל ההרוגים, הייתה בתוך כל ההרוגים, ורק אחרי כמה שעות שהיא שמעה כבר מהגרמנים, שהם יצאו החוצה וסגרו את ה... עם מנוי סגרו את ההרה, ואימא שלי התחילה לחפש את הילדות שלה, ופתאום מצאה את האחות שלי שהיא שעברה לה דרך העין אחד, ועד היום יש לה בעיה עם עין והיא לא רואה טוב וזה זעת מהמקום, ופתאום היא לא ידעה מה לעשות עם, עם האחות שלי, שהיא הייתה מלא דם וכל הדברים האלה, ואחר כך היא אומרת, פתאום הגיעה אבל איפה עוד ילדה אחת והתחילה לחפש אותי, אני הייתי כבר בלא רוח כמעט חיים, חולה מאוד, והיא התחילה לתת לי את השד, ושד לא היה כלום, אבל היא ראה שהילדה שאני חיה. אז התחילה להרביץ אותי ואת האחות שלי, ושראה שאנחנו חיים וחיים, וחיפשה איזשהו בקבוק מים או משהו כזה, לא מצא. ומצא פתאום איזשהו סכין, ולא סכין, זה היה חתיכת איזשהו ברזל, ואיך לצאת משם, מהמקום הזה, אז היא התחילה בעץ כל הזמן להתנדד בתוך העץ, ושעה, שעה וחצי, עד שיצא ממקום חתיכה אחת, והיא יכלה לצאת איתי, עם אחות שלי, יצאו החוצה. יצאו החוצה, פחדה שכולם הנאצים הגרמנים, עוד פעם היא יכלה להגיע אליהם, ופתאום היא ראה שאיזשהו עץ, והלכה לתוך העץ הזה, והורידה כמה אלים מהעץ, והתחילה לתת לי לפה ולאחות שלי, ואנחנו כבר טיפה קיבלנו קצת מים מהזה, ולקחה אותנו, ופתאום הלכה וראה איזשהו הר, והלכה בתוך ההר הזה, וכל הזמן הסתכלה, ופתאום היא שמעה מילים של הנאצים ושל כלבים של הנאצים. והיא אומרת, זהו, לא הרגו לנו שמה, הורגים אותנו כאן. ואימא שלי כבר לא יכלה ללכת, שמ-60 קילו הייתה 42 קילו בזמן הזה, ירידו במשקל כל כך הרבה, הייתה מאוד רזה. ולקחה אותנו ורצה, ופתאום היא ראה איזשהו כבר. ואמרה ככה, מה יהיה? והתחלה לדבוק בתוך זה, היה כבר בשעות, ככה אחרי הצהריים, התחילה לדבוק בדלת, ופתאום יצאה איזושהי אישה עם רוסית, לא רוסית, עם אוקראינית, והיא ביקשה ממנה קצת מים לילדים ולזה, והיא אמרה, גברת, כאן בסביבה הכל נאצים. בואי ישר אלינו מתחת
רצפה, שם היה לה מקום, הכניס אותם שם למקום, ואנחנו היינו מסריקים, אמא אומרת לי, זה היה נורא, הראש שלי בכלל לא היה מצח בראש שלי. ואחות שלי, כולה אדם וכל הדברים, היא אמרה, ראשית, אני אעשה לכם שם אמבטיה. והיא הביא איזשהו בגדים בשבילי ובשביל אחות שלי ובשביל אמא שלי, ונתנה לנו חלב והכל. אז אמא אמרה, ברוך השם, שיש נשים כאלה בחיים שיכולים לעזור במשהו. אתם נשארתם כולם בחיים? אה? נשארתם בחיים גם את וגם אחות? גם אחות שלי. האימא שלי נפטרה כאן בארץ, נפטרה ב-2006. זה מה שאני רוצה להגיד. כן. אחרי המלחמה, שאנחנו כבר הרבה עברנו, ויש הרבה על מה לספר, אנחנו הגענו לכפר שלנו שהיה הכל הרוס ולא היה שום דבר, ואחר כך הגענו לאיזו משפחה, והסבא וסבתא שלי, הם היו ב-35, כמו יהודים עשירים, שהלכו אותם לסיביר. הם עצו אותנו והביאו אותנו לסיביר, לאירקוץ, ומשם כבר היה לנו פחות או יותר, הרבה יותר טוב. גם היה סיפורים של אוכל ושל כל מיני דברים, וסיביר לא היה כל כך, אבל ברוך השם, אנחנו שם היינו אצל סבתא וסבא. אני למדתי שם, אני גמרתי תיכון וגמרתי אוניברסיטה, טכניון, וגמרתי טכניון, אני מהנדסת בניין עם השכלה גבוהה, ועבדתי כאן בארץ, וברוך השם, אנחנו הגענו ארצה ב-75, ואני תרמתי הרבה בשביל מדינת ישראל, עבדתי במקום מאוד מכובד, ונתתי הרבה ממני בשביל לבנות את המדינה, ואני מאוד גאה בעצמי שאני יכולתי לתרום ולתת. ורצה להגיד עוד כמה דברים. אחרי זה שיצאתי לפנסיה, אני נתקעתי עם שמעון, שזה איש מעולה, מעולה. הוא איש, אי אפשר להגיד עליו מילה ככה קטנה, הוא עוזר לכל דבר. הוא עוזר לכל אנשים מניצולי שואה, הוא אוהב אותנו כולם. אם אנחנו מבקשים משהו, אין לו, יש רק כן. ואני מודה גם שהוא עשה כאן את כל הדברים האלה. אני לא אוכלת כאן, כאן אוכלים את אנשים זקנים שבאמת זקוקים לכל הדברים האלה, וברוך השם. ויש כאן אופרה ונאומי, שהם מתנהגים מאוד יפה לכולם, צוות נהדר. ואני שמחה שאני במדינה נהדרת, רק שיהיה שלום במדינה. זה מה שאנחנו מבקשים מאדוני, שיעזור לנו, לכל היהודים, להיות ביחד, ומי שרוצה להיות בחוץ, שיעזור לנו כאן.